האמת שאני די אוהב את הקטע הזה של להקליט סרטונים לאקסל, כי תמיד אני צריך לחפש כל מיני בסיסי נתונים באינטרנט, ומצאתי משהו מדליק. מצאתי בסיס נתונים עם שמות כל הציפורים בעולם, ברור שלא השתמשתי בכולם. יש פה מינים של ציפורים, האמת שזה לא כולם מינים, יש פה גם סאב-ספישיז, אבל זה לא משנה. ולכל אחד יש גם את השם והשנה, שם המגלה, או שם המקטלג, והשנה שבה זה קוטלג. ואני רוצה לראות מי הכי פרודוקטיבי מכל החבר'ה האלה, ברשימה החלקית שיש לי פה. וזה קלאסי לעשות את זה עם פונקציות מערך. אז דבר ראשון שאני עושה, אז נגיד נקרא לזה שם החוקר, ואני משתמש בפונקציה unique על גבי שמות החוקרים. אני בכוונה מתחיל מהשורה הנתונה הראשונה שיש בה נתונים, ולא דווקא שמות של חוקרים, כי ככה זה יחזור על עצמו. אז אני מקבל פה את האפס הזה, לא נורא. יכולתי גם למיין את זה ככה שהאפס יהיה אחרון. אז אלה הערכים הייחודיים של שם חוקר ושנת עבודה. ועכשיו נגיד פה עוד מעט יהיה את מספר הזיהויים שלו, וכאן נשים לצורך העניין את שמות המינים. איך עושים את זה? שווה פילטר בסוגריים, ומה שאני רוצה לסנן זה את השמות המדעיים של הציפורים. ואני רוצה לסנן אותם ככה ששם החוקר יהיה שווה לשם החוקר שמופיע פה ביוניק. אבל זה מופיע באנכי, אז אני גם אסובב בזה. וכמובן שהפרודוקטיבי ביותר יהיה לינה. רגע. לקחתי שורה ארוכה למקרה שיש פה מישהו שהוא יותר אפקטיבי. אני הניחוש שלי לינה הכי אפקטיבי by far. יש פה כמה של שלוש, יש לינה כבר שש, גריי עשה עבודה יפה. בקיצור, סיימנו. תודה.